בית מבצר חמוד ומירה, עם רוכב, הכל גותר רוכב, לב ולומר, השם הנים תאורי גושב אותו מן העולם. רואי סבא סביחה, ואנריקטה, מריה מרי, בת אנריקטה מרזוקה, וגם יש לנו את מרסל ניניו, וגם את אסתר בת גאולה, שמות של נפטרות! רוח השם תניחנה בגדלן, כל מות ותנובות אימן, בכלל הרמי רבני רצון לנו, אמן. כפי שמרנו נעבור את הרגע בארץ, כל אלה שנפצעו הלילה בגדוש 12 בגולני, כל הפצועים, אחד שלנו פצוע קשה, הוא נותן להם רפואה שלמה ברמה, אם הוא היה עוזר להם, אין לה איפן עלה, אין לה איפן עלה, אין לה איפן עלה, קומה אדוני ואפוצו אמך, ודוסו מתניך מבניך, גזרירם את ביתם שלהם והקירו אותם איתם, חוליים אתכם, חול מעשה ידיהם, אימא לך וצווה לאח, נשמור אותו, אדוני, שלא ראית לך, ובורך המעטה והדולם, מה? רפואה שלמה. מי שאותו נבוא, מה אתה רואה, ברכת, משה בן, מריה מרי, אין להם, מרתימים מורים.